אוקיי, נתחיל. היי, אני טל, שלום לכולם, פרצופים חדשים ומגניב. אז אני גם יש לי סטארט-אפ נחמד, קוראים לו פולפרוף, אני ושותף. זה בתחום הטכנולוגיה החינוכית, שזה התחום שאני עוסק בו. כן, פולפרוף, מגניב. ובלילה, ה-secret identity שלי זה שאני core developer של פייתון. ומסגרת זו אני רוצה לספר על בעצם איך נראה ה-workflow שלנו היום. יחסית לאחרונה עברנו לגיט ולגיט-האב, ולעוד כל מיני כלים שבאים ביחד עם המעבר הזה. אז אני רוצה לספר בעיקר איך זה נראה היום, יש שקף אחד על היסטוריה. תרגישו חופשי לשאול שאלות, יש יותר זמן ממה שחשבתי. ובעיקר אני אספר על ה-workflow, זה רק של הפרויקט של פייתון, זה לאו דווקא מה שהכי טוב, והרבה מקומות בתעשייה יש workflowים שונים מאוד, והרבה יותר משוכללים. יש פה כמה דברים נחמדים, תפיקו מזה כל אחד את ה... אני מקווה שתלמדו לכם מזה ויהיה מעניין. שאלות לפני שאני מתחיל? אחלה. אוקיי. אז זה השקף על ההיסטוריה. פייתון בפיתוח כבר מאז 1991, שאז גוידו התחיל לכתוב את פייתון, התחיל עם CVS. מי עבד עם CVS פעם? כן, זהו, זה ישן. וזה לא כל כך טוב. זה יש, גם אני עבדתי עם זה, זה לא כל כך טוב. SVN זה היה שיפור ממש דרמטי לעומת זה, אז כאילו פייתון די עבר די הרבה דברים. עבר למרקוריאל כשהתחיל, שעוד לא היה ברור שגיט הולך להיות הדבר הבא מהדיסטריביוטד, ואז אחר כך בכל זאת לגיט, בעיקר כדי לאפשר את המעבר לגיט-האב. מבחינת אישו טרקר, אז בהתחלה זה פשוט במייל של גוידו, ואז בסורספורג', ואז עברנו לראונדאפ, שאנחנו שם עד היום, ושוקלים לעבור לאישוז של גיט-האב. אם יהיה זמן אני יכול קצת לספר על זה, אבל עוד לא עשינו את זה, אז אני בעיקר מתמקד במצב היום. קוד ריוויו, אז בהתחלה פשוט שולחים פאצ'ים באימיילים ועונים ומתכתבים, ואז עם ה... באיזשהו שלב באישו טרקר עשינו אינטגרציה לריאטוולד, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון, ואני בטוח שלא. סבבה? הגיוני. ובסוף לגיט-האב עם ה-code review המובנה שלו, ה-PR'ים. ומבחינת האוטומציה של טסטים, אז בכלל זה היה כמה סקריפטים, ואחר כך הבילדבוטים עם ה-Unitest שהכניסו לתוך ה-Standard Library, כדי שאפשר יהיה לכתוב טסטים לפייתון עם Unitest. והיום יש לנו גם את צי הבילבוטים, וגם את ה-CI שמבוסס גיט-האב. אני ככה אפרט קצת בהמשך. קצת על התשתיות, אז כאמור, גיט וגיט-האב, החתול זה גיט-האב. האישו טרקר של פייתון, שהוא כתוב, משתמש בראונדאפ. לראונדאפ אין לוגו, לא מצאתי לוגו, אז זה הלוגו שאני אשתמש בו. וכל הכלים של הבילדים האוטומטיים והאוטומציה, בילדבוט, טראביס, CI ואפוויור, שהם בעצם עושים את הבילדים ממש, על כל פול ריקווסט, על כל גרסה, כל קומיט לפול ריקווסט, טראביס ללינוקס ואפוויור לווינדאוז, וגם עושים ניסיון עכשיו להשתמש במי שיודע מה זה סמל הזה, אזור פייפליינס, מחליפים את הלוגו מדי פעם, אז זה כרגע... יש את האינטגרציה, אבל זה לא נדרש, רק רואים, וזה מריץ בעצם על שלושת הסביבות, גם בלינוקס, גם בווינדוס וגם במק. אז ככה בוחנים את זה, זה מתישהו אולי נשתמש בזה. ובילדבוט, כלי פחות מוכר, אבל מאוד מגניב. הרעיון הוא שיש לו מלא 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 וורקרים. לי מקונפג בבית וורקר על האובונטו קטן וחלש. יש כאלה על כל מיני פלטפורמות שאף אחד בארץ בערך לא עובד איתן, כל מיני AIX וגרסאות ישנות של Windows וכאילו מה שאתם רוצים. וכולם בבילדבוט, כולם מושכים כל הזמן את הברצ'ים שמקונפגים ככה למשוך, עושים כל הזמן בילדים ומדווחים אם יש שגיאות. זאת אומרת, זה הרבה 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 יותר רובסטי. ונותן כיסוי הרבה יותר רחב לעומת מה שאנחנו יכולים לעשות על כל קומיט או על כל PR, אבל זה רץ רק אחרי מרג'. זאת אומרת, כשיש מרג' לתוך אחד הברנצ'ים שהם מתוחזקים באופן פעיל, אז מתישהו זה מגיע לבילדבוטים, מתישהו אפשר לראות שם את השגיאות, זה שמשהו שצריך יותר לאורך זמן לבחון אותו ולהסתכל.
קצת סטטיסטיקות על הפרויקט. אנחנו 76 core developers פעילים, נכון להיום בערך, עם יותר מ-800 contributors, וזה תכס היו יותר לאורך השנים, כי זה לא סופר כאלה ממזמן שבעצם core developers היו עושים בעצמם מרג' לפאצ'ים שלהם. אז תכס היו יותר מ-1,000 לאורך ההיסטוריה, יש היום יותר מ-1,000 PRים פתוחים, סליחה, טיפה פחות, היה את ה-core developer sprint בלונדון, והם הצליחו להוריד את זה מתחת ל-1,000, ומלא מלא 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 אישוס פתוחים בטרקר. בעצם מה שאני מנסה להגיד כאן זה שיש נורא מעט core developers יחסית למספר אנשים שמשתתפים באופן פעיל בפיתוח. ועוד היד נטויה, אנחנו מנסים להביא יותר אנשים שישתתפו בפיתוח של השפה, גם מנסים להביא יותר שיהיו core developers פעילים, אבל עוד יותר מזה, עוד לפני זה, להביא פשוט יותר אנשים שיעזרו, שישתתפו בתהליך. כדאי מומלץ, זה קהילה נורא נחמדה וזה כיף, ואפשר ללמוד מזה הרבה. אז קודם כל, אני יכול ללחוץ מרג', אבל יותר מזה, זה כאילו יותר אחריות, יש איזו ציפייה שדבר שאני עושה לו מרג', אני אסתכל בבילדבוט לראות שזה לא נשבר על איזה, לא יודע מה, גרסה, פלטפורמה, whatever. זה השתתפות, אני יכול להצביע, כן, אם עכשיו מצביעים לסטירינג קאונסל, שהם בעצם היום מנחים את הפיתוח של פייתון, אז אני מצביע לשם, זה בעיקר קצת יותר כוח והרבה יותר אחריות ועבודה. נדרש, נגיד, לעשות הרבה ריוויו לפי-ארים לפייתון, כי כל פי-אר צריך ריוויו מקור דבלופר. סליחה? יש אחד שעובד בזה פול טיים, שמו ויקטור סטינר, עובד ברדט. יש כאלה שיום או יומיים בשבוע, יש כאלה שעובדים על דברים מאוד מסוימים שהם לא ממש הקור של פייתון עצמו, נגיד ה-PSF היום מממן את הפיתוח של PyPI וכל התשתית שמאחוריו, אבל ממש על פייתון כאילו זה רק בן אדם, בספירה כוללת זה משהו כמו שתי משרות מלאות. שממומנות, עבודה ממומנת על פייתון. תשבו ל, לא יודע, ג'אווה, סי שרפ. כן, אז ככה, באנו לדבר על workflow, תהליך, אז אני רוצה להתחיל מלתת מין שלושה use cases כאלה, מאוד נפוצים, שהם יחסית ייצוגיים, של, כי יש יותר מ-workflow אחד בעצם, איך של דברים קורים בתהליכי הפיתוח, איך דברים בסופו של דבר נכנסים או לא נכנסים לקוד בייס. אז הראשון הוא כשיש באג. אז קודם כל מישהו צריך לדעת לגלות לדווח על הבאג, הדבר הראשון צריך לפתוח באישו טראקר, אם מישהו כותב מייל או במיילינג ליסט או בצ'אט הזה, כולם אומרים לו תפתח באישו טראקר, ואז מישהו צריך בדרך כלל לוודא שבאמת יש באג כזה ודבר על זה, ואם זה באמת באג ואנחנו רוצים תחיל לתקן אותו, וכל שלב כזה בעצם זה יכול ליפול לגמרי להחליט שלא עושים זה כלום, צריך ליצור PR, זה לפעמים לוקח המון זמן, צריך שיהיה ריוויו ל-PR, לפעמים גם זה לוקח המון זמן, ובדרך כלל זה דורש כמה איטרציות, עד שבאמת זה מוכן, אפשר לעשות לזה מרג', צריך להחליט לאיזה גרסאות אחורה, כמה עושים לזה בקפורטינג, אני אספר על זה קצת, ואם הכל באמת הולך בסדר, אז עושים לזה מרג' ובקפורט. וזה, לפעמים זה מאוד פשוט, אם זה בג קטנצ'יק, רם יכול לספר, אז לפעמים זה הולך יחסית מהר, לפעמים זה לוקח 3 שנים, או לא קורה בכלל. בואו נסתכל על workflow דומה, פיצ'ר קטן, פיצ'רון, שיפור קטן, תוספת קטנה, ככה למשהו, אז קודם כל מישהו צריך להציע את זה, בדרך כלל יש איזשהו דיון, או בפייתון אידיאז, אם זה משהו קצת יותר מג'ורי, אם זה משהו ממש פצפון, אז לפעמים ככה באישו טראקר זה מספיק, צריך איזשהו דיון, מישהו צריך להסכים, כן, שרוצים בכלל להכניס את זה, זה דיון הרבה פחות טריוויאלי ממה שנדמה, צריך נורא להיזהר מבחינת backwards compatibility, מבחינת פשוט לא רוצים להוסיף עוד ועוד ועוד פיצ'רים, כן, להימנע מפיצ'ר קריפ וניפוח של השפה ושל הסטנדרט לייברי, אז זה לא תהליך טריוויאלי. בסוף בהנחה שכן, אמורים אחרי הדיון וזה, לפעמים יש PR מראש, כי מישהו כבר, או שזה נורא פשוט, או שפשוט מישהו רוצה להראות איך זה נראה שזה קיים כדי לעזור לדיון. צריך כרגיל לעבור code review ואיטרציות וזה, ואם הכל ככה חלק, אז
עושים מרג' ומתקינים את what's new של הגרסה הבאה. ובדרך כלל עושים בקפורט. שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. אז לפיצ'ר יותר גדול, לפעמים צריך PEP, וזה מה שאני ככה אתאר פה. אז קודם כל זה בדרך כלל עובר הרבה, הרבה, הרבה יותר דיון. כן, מספיק דיון כדי שגוידו יפרוש אחרי דיון אחד כזה חופר וכואב במיוחד. בדרך כלל מישהו צריך לכתוב PEP, קודם כל טיוטה, ואחר כך זה עובר הרבה איטרציות. PEP זה Python Enhancement Proposal, זה מין מסמך חצי רשמי, שלושת רבעי רשמי, שמתאר מה ההצעה, מה הרציונל שלה, מה הרקע, prior art, לא יודע, רפרנסים, שיקולים, בעד ונגד, יתרונות חסרונות, יש לו איזה פורמט מסוים קבוע, וכותבים את זה בהתחלה כדי שיהיה בסיס לדיון, שכולם ידעו על מה מדובר, משפרים את זה ואת הניסוח ככל שהדיון מתקדם, בכל שלב אפשר להחליט, טוב, תשמעו, לא עושים את זה, פעם גוידו היה עושה את זה הרבה, היום יש פחות מי שיעשה את זה, אבל עדיין לפעמים דיונים נופלים, אומרים, טוב, תשמעו, זה, אין שום סיכוי שזה יקרה, אנחנו לא נעשה את זה. מכל מיני סיבות, אבל גם, זה פשוט un-Pythonic, זה סיבה לגמרי מקובלת. סליחה? בעיקר ברשימות מייל, Python Ideas או Python Dev, תלוי באיזה שלב, כשזה כבר PEP מתקדם ורוצים לדבר על איך יהיה המימוש, וכל מיני שיקולים ככה יותר טכניים, אז זה עובר בדרך כלל ל-Python Dev, או המקבילות של שתי הרשימות האלה, יש עכשיו גם Discourse, discuss.python.org, שהוא מקביל אליהם, אז לפעמים הדיון גם שם, לפעמים גם וגם. הפאפים עצמם הם גם עברו לגיט-האב, והם מנועלים שם, ממש כל PEP, אז יש לו ברנץ' עם PR, ופשוט כל גרסה זה קומית. וכשהוא מתקבל או לא, כשהוא סופי, אז פשוט עושים לזה מרג' וזה כאילו נמצא שם. בדרך כלל לא. הדיון הוא ברשימות המייל, זה המקום. כן, הבאתי פה את הציטוט מתוך ה-Developers Guide, expect extensive comments, some of which will be negative. זה נכון, דיונים לפעמים נהיים ככה מעניינים. כשזה מתקדם, אז ממנים בדרך כלל, פעם זה היה קורה רק לעתים, היום תמיד מממנים מישהו שאחראי על ה-PEP, בדרך כלל זה core developer, לא תמיד, לפעמים זה מישהו אחר שהוא מומחה בתחום הזה, והוא אחראי בעצם בסופו של דבר לכנס את זה, לרכז את זה, לדאוג שזה יגיע ממש לשלב הסופי, ובסוף בסוף צריך לאשר או לא את ה-PEP, ומי שעושים את זה היום זה ה-Steering Council. אוקיי. אז זה ככה שלושה תהליכים, זה הקונטקסטים שבהם תחשבו עכשיו, כן, אני נלך לדברים יותר ויותר טכניים, לפול ריקווסטים ודברים שקורים בגיטה ואוטומציה, אז תדמיינו בראש מין תהליכים כאלה, ומן הסתם פיצ'רים גדולים, זה יש הכי, הכי פחות מהם, ובאגים וכל מיני שיפורים קטנים, יש מלא מהם כל הזמן. כן, PR, פול ריקווסט, איך נראה לייף סייקל של כזה, אז כן, דיברנו על ליצור אישו, זה מתוך ה-Developers Guide, זה כאילו, אם אתם רוצים לעשות עכשיו PR, מה אתם צריכים לעשות? אז ליצור אישו בבאג טרקר, ולעשות פורק, ולעשות קלון, ובתוך הקלון שלכם לפתח, לעשות את כל השינויים, להריץ את הטסטים, לעשות מייק פאץ' צ'ק, שבודק כל מיני דברים כמו, כן, white space, ולא יודע. כמה דברים טכניים ככה מאוד קטנים, commit, push לברנץ', ליצור PR בגיט-האב, ואז זה צריך לעבור review, ואם יש מבקשים שתעשו שינויים או שואלים שאלות, צריך להגיב בפול ריקווסט. בסוף, אם הכל מסתדר וזה ככה מתכנס, אז core developer כמוני יעשה merge, ואז אפשר למחוק את הברנץ' ולחקור. אמת, אני אגיע לזה. אז ככה, קצת להראות את הצד השני של זה, כ-core developer, מה אני צריך לעשות שיש PR. אז פה זה עיקר הדברים של מה שהראיתי קודם. אז core developer צריך לעשות review, להעיר הערות, לנהל את הדיון, גם לעקוב אחרי כל האיטרציות, לבדוק עוד כל מיני דברים קטנים, כמו שמישהו חתם על ה-license agreement, אולי להזכיר לו, להסביר לו איך לעשות, לעזור עם זה. לשים לב לניסוחים, למלל, המון אנשים כאילו
מקפידים בפייתון על תיעוד ועל שהשפה תהיה כמה שיותר נהירה, ברורה, קלה להבנה. אז יחסית הרבה מסתכלים על כל האזורים האלה של המלל שהם לא טכניים. גם על הפורמטינג נגיד, שלא יודע, בתיעוד אז רוצים שאם יש, מזכירים איזשהו קלאס, שיהיה קישור לקלאס הזה באותו מקום וכו'. ובסוף בסוף אם הכל בסדר, לוחצים על מרג', בעצם תמיד עושים סקווש לפי-ארים בפלואו שלנו, אז צריך לעשות בקפורט, בעיקר לתיקונים למיניהם, תיקוני באגים, תיקוני סקיורטי, וכאמור, לעקוב אחרי הבילדבוטים, לראות אם השינוי הזה שבר משהו באיזושהי פלטפורמה איפשהו. בקפורט, שאלה מצוינת, אבל אין לי שקף. פעם, כשהיינו במרקוריאל, וגם לפני זה, בסוויין, אם הייתי עושה שינוי שאני רוצה שיהיה, נגיד, כן, היום הגרסה האחרונה של פייתון היא 3.8, והמאסטר הוא כבר יהיה 3.9. והגרסה האחרונה שהיא מתוחזקת ללא סקיורטי זה 3.7 ו-2.7. נגיד שאני עושה, מכניס את זה איזה בג פיקס, אז בעיקרון הוא צריך להיכנס בדיפולט מ-3.7 והלאה. פעם הייתי עושה ברנץ' מ-3.7, עושה מרג' לתוך 3.7, ואז את זה עושה פוש, כאילו, עושה מרג' מ-3.7, הלאה ל-3.8 ולמאסטר, כדי שזה ייכנס לכל הגרסות האלה. היום ישנו workflow הפוך. אני עושה מרג' לתוך מאסטר, ואז אני עושה cherry pick ל-3.8 ול-3.7, לכל הברנצ'ים שאני רוצה שזה ייכנס גם אליהם. ולזה אנחנו קוראים backport. כן, בעיקר אני אראה את זה שהקומיט מנג'ר פשוט צריך להתחיל ב-issue number, BPO, מקף והמספר של ה-issue ב-issue tracker, וזה כאילו מתחבר פשוט לאינטגרציות וכאלה. מעבר לזה, שורה קצרה בהתחלה, אחר כך הרחבה לפי הצורך. אוקיי, הזכרתי ככה שיש עוד כל מיני דברים קטנים, אז הנה חלק מהם, כאמור לחתום על contributor agreement, לכתוב news זה ה-change log בעצם שלנו, שכמעט כל דבר שעושים כותבים שם, אז צריך לכתוב entry ל-news, זה גם נכנס אחר כך לאיזה מסמך כזה שאפשר להגיע אליו מה-what's new, לשים מאוד לב לטסטים, ולשים לב לדוקומנטציה מכל הסוגים, ולפורמטינג שלה, ולשים לב לפורמטינג בכלל של הקוד, PP8, PP7, של קוד C, דוקסטרינג, יש גם PP, איך נכון לעשות פורמטינג אליהן, מי שתורא משהו משמעותי, אז גם מוסיפים אותו לאיזה קובץ אקס כזה של acknowledgements, ועוד דברים עוד יותר קטנים שפשוט שכחתי, כי הם כבר אוטומטיים אצלי כשאני עובר על משהו, אבל כאלה. אז בסך הכל, כאילו, בין זה לבין זה, ובקפורטינג, זה די הרבה דברים על כל PR אחד קטן, שרובם, שכל דבר פה צריך לעשות. דילגתי למשהו? כן, זה שקף נחמד. אז ככה, לפני שאני גולש הלאה, רציתי להגיד מה באמת הורג PRים. כן? פייתון פרויקט יחסית גדול, מקבל יחסית הרבה אנשים, הרבה קונטריביוטרס, מה באמת הורג PRים או באגים, או בכלל אישוז, כי יש הרבה, רואים, יש אלפים שמחכים שלא מגיעים אליהם, אז פשוט עיכובים, כן, לפעמים מחכים לריוויו של מישהו וזה לוקח המון זמן, לפעמים צריך כמה איתרציות איפשהו בדרך, או מי שכתב את ה-PR, או מי שעושה ריוויו ל-PR, ככה שכח, בקיצור, אם אתם יוצרים PR, תשימו לב לזה, ופשוט תעשו פינג מדי פעם, אם עובר איזה שבוע, שבועיים, ובן אדם לא מגיב, זה מאוד מאוד עוזר. אם הדיון זה, וככה מתמסמס, אם זה ברשימות המייל, אז גם זה קורה, או גם קורה לפעמים שפשוט לא חותמים אף פעם על ה-CLA. אנשים לא אוהבים, או שמשהו ברמה הטכנית שם מסתבך, כי זה כרגע ה-CLA מחובר בעצם ל-issue tracker שמחובר ל-GitHub, ולפעמים זה מסתבך. או לאנשים שיש להם יותר מחשבון אחד ב-GitHub, ואז הם סוכומית בחשבון הזה, לא משנה. כן, אז זה, בין השאר לכל PR צריך לבדוק את כל הדברים האלה, ואף כאילו core developer לא רוצה להתעסק בעיקר בדברים האלה, זה מעצבן, אז עשינו אוטומציה. זה ציטוט שלי, כן, קצת מגלומני, אני מתנצל. לא, חיפשתי ציטוט דומה ולא מצאתי, אז לא הייתה לי ברירה. כן,
רוצים שאנשים יעשו באמת משהו, זה צריך להיות קל, או יותר טוב שלא יצטרכו לעשות זה בכלל. אז זה מה שאנחנו מנסים לעשות, ומי שעושים את זה, זה ידידינו מהגבי הקדוש, זה בעצם שלושת הבוטים שחיים בגיט-האב, ועושים בשבילנו כל מיני דברים נורא נחמדים, The Knights of Saini, Sir Bedivere ו-Miss Islington, כך קוראים לה כפרית שהשימו בלהיות מחשפה בסרט. בדיוק כזה. אז נתחיל מ-The Knights of Saini, הם נקראים ככה כי הם אומרים את כל הדבר הארוך הזה, כל פעם שמשתמש חדש, מישהו בפעם הראשונה יוצר PR, ומבקשים ממנו לחתום על ה-CLA, והם גם עוקבים מדי פעם, אם נחתם ה-CLA, אז הם מורידים את הלייבל הזה, ושמים את הלייבל השני של CLA signed. אז זה חוסך הרבה התעסקות, ויש פה את כל המידע שצריך כדי לחתום, זה נחמד. ונעבור לסר בדביר, שהוא קצת יותר משמעותי. הוא בעיקר, הוספתי את הסימונים? הוא עושה אדיט, כן. קפצתי מאוד, סליחה. אז מה שהוא עושה, הוא מסתכל, קודם כל הוא מוודא שיש פה בהתחלה של השם של ה-PR, את ה-BPO, מקף המספר האישו, ושקיים באמת אישו כזה. והוא מוסיף את הקישור אליו בתוך הדסקריפשן. אז כן, תמיד כשיוצרים PR חדש, אחר כך הוא עורך את זה, לפעמים צריך ככה לרענן את הדף, פעם היה צריך לפעמים לרענן את הדף, היום אני חושב שגיט-האב השתפרו בזה. זה פשוט כדי שיהיה קל, אגב, דברים צריכים להיות קלים, כדי שאנשים באמת ייכנסו ויקראו את מה שהיה באישו טראקר, שזה בדרך כלל זה שם עיקר הדיון, אז חשוב שזה יהיה מאוד נגיש וזמין. אז אני אחפש אותו אחר כך. כן, קצת אחרת, אבל דומה, נכון. כן, אוקיי, כן, היה לי את הסימונים, אחלה. אז כאמור, הוא גם יש פה בדיקות שהוא עושה, הוא גם בודק שבאמת יש אישו נאמבר בטייטל של ה-PR, הוא גם בודק שבאמת יש ניוז אנטרי, בדיפולט לכל שינוי צריך להיות ניוז אנטרי, אלא אם זה שינוי שרק שינוי של תיעוד. זאת אומרת, כל תיקון בא, כל פיצ'ר קטן צריך להופיע שם, והוא גם ככה משחק עם הלייבלים, awaiting review, awaiting merge, לפי הסטטוס, כן, אם מישהו יצר PR אז הוא awaiting review, אם אני עושה review ומבקש שינויים, אז הוא משנה את זה לחזרה לכאילו awaiting changes, וכולי, יש לו הודעה מיוחדת שאפשר לכתוב לו, כשאני עושה request changes, אז הוא כותב הודעה שמסבירה בדיוק מה צריך לעשות, וכשסיימת אז לכתוב I have made the changes, requested changes, please review again, כשכותבים את זה בקומנט, אז הוא משנה את הסטטוס בחזרה, ועושה mention למי שעשה את הריוויו. זה נחמד. יש פה גם easter egg נחמד, שבהתחלה, במקום לכתוב I have made the requested changes, ידע, היה צריך לכתוב I wasn't expecting a Spanish Inquisition. והeaster egg הוא שאני חושב שעדיין אפשר. אז כזה, ובואו נדבר על backporting. זה ככה הקדמה לבוט השלישי בעצם, שאתם יכולים לרחש כבר מה הוא עושה. אז backport זה בעצם cherry pick, וצריך לעשות את כל השלבים המעצבנים האלה, אם עושים את זה ככה בייסיק של לעשות את זה עם גיט, אז fetch לאפסטרים וצ'ק אאוט וצ'רי פיק ופוש וצ'ק אאוט בחזרה למאסטר, ולמחוק את הברנץ' הזמני שעשיתם עליו, וככה לכל ברנץ' אני עושה אליו backport, אם אני רוצה גם ל-3.8 וגם ל-3.7, וגם לפעמים עוד יותר אחורה, אז אני צריך לעשות את זה כמה פעמים, נורא מעצבן. אז קודם כל כתבנו סקריפט, זה ה-Python cherry picker, או Python cherry pick, כן? אז כן, אפשר פשוט לעשות pip install, תכף pip x גם פותר את הבעיה הזאת, שאז לא צריך לעשות pip install, אפשר להריץ אותו ישר עם pip x. מריצים את cherry picker, אומרים לו איזה חתימת שעה רוצים לעשות backport, ולאיזה branch, או branchים אפשר כמה, והוא בום עושה את כל התהליך הזה, ובדומה למי שמכיר את הממשק של git rebase, אז אפשר לעשות לו abort או continue, או גם git, כמו git merge ו-rebase, אז כזה. והוא כבר יוצר את הברנצ'ים, דוחף אותם, מוחק אותם כשסיימת, נורא נחמד, כבר מייצר PR כאילו בגיטה בשבילך כשאתה מסיים. אז כל זה נורא נחמד, אבל אז אמרנו בוא נעשה בוט, אז זה Python cherry pick robot, הוא שמה מיס איילינגטון, וזה מה שהיא עושה.
אני שם label needs backport 2, יש כזה לכל הגרסאות הנפוצות שהן תוחזקות ושעושים להן backport, ואז כשאני עושה merge, אז מיס אזינגטון אומרת, מעולה, תודה, עכשיו אני הולך לעשות backport לכל הגרסאות, ולכן נקראת ככה, והיא יוצרת בעצמה PR'ים חדשים לכל גרסת backport, וברגע ש... core developer פה זה ניק, שהוא בסטירינג קאונסל, עושה אפרוב ל-PR של הבקפורט, וכל הטסטים עוברים, אז מיס אייזינגטון פשוט עושה מרג' בישירות לבקפורט, לאותו ברנץ' ונסגר הסיפור. מוחקת את הברנץ', כאילו, הכל נקי. אז זה חוסך מלא עבודה ידנית ומעצבנת, והוסיפו גם פיצ'ר חדש לא מזמן של אוטו-מרג' שגם את המרג' הראשוני אני יכול פשוט לשים לייבל אוטו-מרג' וברגע שיש אפרוב וכל הטסטים עברו וכל זה, אז פשוט לוקחת את הטקסט מתוך הדסקריפשן וזה הקומיט מסאג' והיא עושה כבר סקווש ובקפורט וכל הדברים שצריך. כן, הזכרתי, תמיד אנחנו עושים סקווש, זה מה שמאפשר את זה, לא צריך, כאילו, אין פה שאלה, רגע, עושים מרג' או סקווש או ריבייס, לא, פשוט תמיד סקווש. אז זה נחמד. טוב, בעצם הטקתי את רוב המצגת הזאת משלוש מצגות אחרות, אחת של סטפן וירטל ושתיים של מריאטה, שהיא, מריאטה היא שבעיקר עובדת על האוטומציה, היא גם עובדת בזאפייר, שהם עושים כל מיני כלים כאלה לאוטומציה, זה מתחבר לה יפה, וסטפן הוא כתב הרבה על כל התהליך הזה של המעבר לגיטאב והאוטומציה, כי כאמור אנחנו רוצים יותר אנשים שיבואו וישתתפו ממש בפיתוח של פייתון, יתקנו באגים, all of that good stuff. אז זה נועד, זה חלק מתהליך שנועד להפוך את ההשתתפות בפיתוח ליותר נגישה לכולם. ויש את שני ה-PEPs, אחד על המעבר לגיטאב, אחד על צעד עתידי שמציע בעצם לעבור גם במקום הבאק טרקר, מבוסס ראונדאפ, לעבור לאישו טרקר של גיטאב. תודה רבה. זה זמן לשאלות? אתה חושב שיש לנו זמן, רן? באגים מעניינים בפייתון, יש המון. א', כאילו, צריך לזכור שכל הסטנדרט לייברי הוא גם חלק מהקורד בייס הזה, ויש בסטנדרט לייברי היום כל כך הרבה דברים וכל כך הרבה פינות שלא קשה למצוא באגים. החל מכל מיני פינות, לא יודע, בטוקנייזר שהיה לו איזה מקרה קצה, שכאילו בשורה האחרונה הוא לא מוציא את הירידת שורה בסוף, כאילו חוסר תאימות בין התיעוד לבין מה שבפועל קורה, חוסר תאימות בין הגרסאות הפיור פייתון לגרסאות האופטימיזציה שלהם שמבושות ב-C, מקרה קצה של כל דבר שאפשר לדמיין, כל מה שמתקשר לו, פיקלים, פרוטוקולים ודברים כאלה. גם איידל, אגב, זכירו איידי, מישהו משתמש באיידל? מישהו שלמד פייתון השתמש באיידל פעם? פעם כן, אוקיי. זה אחרת. איידל הרבה יותר קל ללמוד, ויש בו הרבה פחות קסם. הרעיון הוא שהוא יהיה טריוויאלי לבן אדם שמתחיל עכשיו, כאילו לעבוד איתו ולהיות פחות, לא יודע, bare bones מהקומנד ליין הדיפולטי, ופחות צריך ללמוד אותו וכאילו for power users מ-IPython. זה הקונספט, קיצור, אז באיידל כמובן יש כל כלי גוי שאמור להיות קרוס פלטפורם וזה, מלא מלא באגים כל הזמן. בעצם בכל מקום שמסתכלים יכולים ויש כל הזמן, באמת, יש מלא מה לעשות, מחפשים באגים, פשוט באישו טרקר יש ליטרלי אלפים באגים פתוחים. אז מי שמעניין אותו, תחפשו, יש שם סרט שנורא חזק, זה אחת הסיבות שנרתעים קצת מלעבור לגיטאב, כי כרגע יכולות חיפוש בראונדאפ הם באמת בסדר גודל יותר משוכללות. הערכה כללית, כאילו קוד חדש שנכנס, כמה אחוז ב-C וכמה בפייתון? יותר בפייתון, פשוט היקף הקוד בפייתון ברפוזיטור הוא יותר גדול, כי הסטנדרט לייברי הוא רחב, יחסית. כן, סתם בהשוואה לנוד, יש יחסית סטנדרט לייברי רחב.
אז הרוב הוא בפייתון, ובאמת גם רוב מי שככה מתחילים, אז מתחילים בעיקר בקוד פייתון, יותר קל לעבוד עליו, לא צריך לקמפל וכל הכיף הזה. לדאוג לדפנדנסיז של הקומפילציה, לפלטפורמה שלך, יש כמה דברים שצריך ללמוד גם כדי לקמפל. לא, אבל יש, כאילו גם הקוד C כל הזמן משתנה, גם כי הרבה פיתוח חדש נכנס לשם. וגם כי במיוחד בגרסות האחרונות, 3.6, 3.7, 3.8, נכנסו הרבה אופטימיזציות, כולל אגב במימוש של דיקט, עבר אופטימיזציה מסיבית בגרסות האחרונות, כל מיני דברים מגניבים, כמו שיתוף של המפתחות בין דיקטים נפרדים, כל מיני דברים שיגועים, אז זה הכל בסי כמובן. כמה כיסוי יש לטסטים לקוד C, אז התשובה היא, אין הבדל נורא מהותי בין ה-C לפייתון במובן, כאילו, מודולים של הסטנדרט לייברי שהם כתובים ב-C נבדקים בדיוק באותה צורה כמו מודול בסטנדרט לייברי שכתוב בפייתון, לפעמים קצת יותר קשה לעשות מוקינג לדברים מסוימים, אבל באופן כללי משתמשים לא לעשות הרבה מוקינג, מעבר לזה, יש הרבה בדיקות שבודקות ממש את הפונקציונליות הבסיסית של השפה, ועל זה מאוד מקפידים. זה כיסוי, אני חושב לקור של השפה, אני חושב שהכיסוי הוא דווקא מאוד מאוד טוב, באזורים מסוימים של הסטנדרט לייברי יש יותר שונות ברמת הכיסוי. כן, שם בסוף. לא, אבל יש משהו יותר טבעי בזה שאתה קודם כל עובד על המאסטר ברנץ' של הגרסה האחרונה של הפיתוח, שם אתה מוודא שהכל עובד, אתה עושה איזה מרג' קודם כל לשם, שזה הגרסה האחרונה היציבה הבאה. כן. וגם כל מיני שיקולים באמת מאוד קטנים וטכניים, כאילו ה-workflow הישן היה נבע מכל מיני אילוצים מאוד טכניים של SVN ומרקוריאל, וכן, מי שעבד עם SVN יודע שמרג'ים שם לא היו כיפים במיוחד, זה understatement, והיכולת לעשות בעצם cherry pick היא פתחה את הדלת לאפשר את זה, וככה בהרבה מחשבה החלטנו לשנות את זה. כן. אז התשובה הפחות חשובה היא שטכנית אתה לא יכול לסגור באג, אתה לא יכול ללחוץ close PR או לעשות, להעביר לסטטוס close ב-issue tracker, אבל זה לא באמת חשוב. הדבר המהותי יותר שאתה יכול להשתתף בדיון, אתה יכול לעשות review, אתה יכול לכתוב אתה יכול לבדוק בעצמך ולתת סיכום או להביע דעתך, להסביר למה לדעתך זה צריך להיות ככה. זה העבודה המשמעותית, על לנתח, להביא נימוקים, להביא תוצאות של בדיקות, ובדרך כלל, כאילו, זה שאני או זה קורדה ואחר כך צריך לבוא וללחוץ close, זה כבר שטויות. וכקהילה, הקהילה היא מאוד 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 פתוחה. זה אחד הדברים, אחת הסיבות שאני בכלל core developer, זה לא, זה באמת בעיקר בגלל שאני פשוט אוהב נורא את הקהילה ואת שאר core developers וגם עוד אנשים שמשתתפים בתהליך. כיף כאילו להתכתב איתם וכל פעם מפתיעים מחדש לא יודע, בהכל, בעומק המחשבתי שלהם, בניסיון שלהם, ביכולת ביטוי שלהם, שהיא באמת, הרבה אנשים שם יכולת ביטוי בכתב שהיא פנומנלית, הרבה מה ללמוד מהם, אז זה מומלץ. וכאמור, הזכרתי, אני אזכיר את זה קודם, מאוד מאוד פתוחים לאנשים חדשים, כן, לפעמים שאתה כותב משהו, מישהו יכתוב בצורה מאוד עניינית שהוא לא מסכים או שהוא מתנגד, ובדי פעם גם כותבים לא כל כך יפה, אבל זה נדיר. כן. רם, אני ממשיך עד שאתה עוצר אותי. יש קשר ביניכם לבין המפתחים של פייפאי או ג'ייפאי או אחרים? יש איזשהו תקשורת?
יש, חלק מהם משותפים, אני חושב שחלק מהחבר'ה של פאי-פאי, ג'ייטון, חלק מהם הם קיבלו כאילו את ה-commit bit, בעצם גם core of developers ברמה הטכנית, אני חושב שהם פחות משתתפים אבל אקטיבית היום, את התקופה שכן, כל הזמן יש תקשורת, והם משתתפים, מדווחים על, על בגים, מביאים את האתם לפעמים על שינויים שכאילו יכולים להשפיע או להיות מאוד קשים או לא יודע מה, זה לא פרויקט אחד, זה לא איזה צוות אחד. איך נהייתי קורדב? השתחררתי מהצבא, ושם השתמשנו הרבה באיידל, שאלה האחרונה. אני אקצר, שיהיה זמן עוד שאלה האחרונה באמת. הצבא עוד לא היה אי-פייטון, והיינו מלא שפצורים לאיידל, שעבדנו איתו המון אינטראקטיבית, אז רציתי להוציא אותם, חלק מהם, שכאילו, היו טובים, ממשנו אותם מחדש מחוץ לצבא, וניסיתי להעביר אותם לתוך זה, אז ככה זה התחיל, ומשם מדי כמה שנים הייתי שוב מנסה ל... כל פעם משהו אחר היה מביא אותי בחזרה לנסות לתרום, ככה, ולאורך מספיק שנים בסוף השתתפתי יותר ויותר ונהייתי קורדב. שאלה האחרונה באמת. הזכרת שמעבירים עוד ועוד דברים לתוך גיטהאב. אין אישות רק... נכון, גם ה-PEPs, גם ה-Developer Guide. PEP וקוד זה דברים יחסית קלים, כי הם מבוזרים. היות גיט, אבל יש בדיונים על הנושא שיפ... התחשבות בשיקולים שזה, שגיטהאב סלש מייקרוסופט זאת חברה מסחרית, שלה יש העדפות ומדיניות שלא תמיד הולכת עם המדיניות של, של PSF, כי, כי בעצם פה מוותרים על השליטה. לא מזמן גיטהאב הורידו, הורידו אפליקציה בספרד, כי במשלה את ספרד ביקשה מהם להוריד את האפליקציה, או שהם חוסמים את גיטהאב בספרד, לדוגמה. אז אני אחזור על השאלה בקצרה, האם זה שגיטהאב זה חברה מסחרית, והם גם בבעלות של מייקרוסופט, איך זה עומד בהלימה אחת עם פרויקט אופן סורס, שמנוהל על ידי קהילה, ואם זה, יש לנו שיקולים, אם זה השפיע על השיקולים שלנו, אז קודם כל עברנו לגיטהאב הרבה לפני שהיא נקנדה על ידי מיקרוסופט, מייקרוסופט, וכבר אז, כן, זו הייתה מערכת מסחרית, זה כן היה שיקול, יש העדפה באופן כללי לדברים, לאו דווקא שכתובים לפייטון, זה כן היה שיקול גם לזה שבזמנו היינו במרקוריה לפני גיט, אבל בעיקר לדברים שהם אופן סורס, והשיקול העיקרי לעבור לגיטהאב, כולל עכשיו יש שיקול העיקרי מבחינת האישו טראקר, זה לעבור למשהו שפשוט יותר נגיש. היום גיטהאב זה המקום הכי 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 נגיש לרוב המכריע של המפתחים, לבוא, לראות בכלל את הקוד, לעשות משם, להשיג משם את הקוד, להשתתף בפיתוח, לתת, כן, ליצור PR'ים וזה. זה גם היה שדרוג משמעותי מאוד לעומת הכלים הקודמים, אבל בעיקר השיקול הוא באמת להיות יותר נגישים לקהילה. אבל זה חדש, הבעלות על ידי מייקרוסופט היא חדשה, וכאילו נשקול את זה לפי התפתחויות. לעבור לגיטלאב? לא כרגע. העלות של מעבר כזה היא כבדה יחסית, כי אתה מעבר לקור דבלופרס שיכולים להחליט ולעשות את זה, וגם להשקיע את העבודה של המעבר החד פעמי, יש לך גם קהילה שלמה שצריך להעביר אותה, וכל כלי אוטומציה, כאילו, בסוף יש הרבה הרבה moving pieces והרבה מאוד אנשים, אז עושים את זה בזהירות. גם ה-hosted version של גיטלאב הוא לא עבור כך. תודה רבה.